חיים יפים עם דורון ויטנברג. בוקר טוב חיפה, בוקר טוב צפון, בוקר טוב חרמון. אתה שוב לבן. כמה זה מתאים לך ביום שטוף שמש עם המחזרים שבאים מכל מקום. גם היא הגיעה בשיא תפארתה, ומיד השכיבה את כל מי שפגשה. את כולם היא סוחפת, היא לא מוותרת, ואז במיטה היא ממש משתקת. היא שולטת בך ולא מרפה, וגם אם אתה לא רוצה, היא בשלה. משתלטת עליך בתשוקה עזה, וזה לא חשוב אם אתה זכר או את נקבה. שפעת, שפעת. תגידי, מה את עושה? לא נמאס לך להיכנס עם כולנו למיטה? אז אם כולנו יחד, שתהיה קצת הנאה. ואם יהיה החום עולה, אז שיעלה רק בתוך הנשמה. אמצעי מניעה יש באלפים, ולך זה לא מזיז. את חודרת עמוק בפנים. אז אם לחדור, לפחות לסגת בזמן. מה את חושבת? אנחנו בסך הכל בני אדם. אולי לשם שינוי תמצאי עם חברותייך הרבות מחלה אחת שיש בה קצת הנאה, שהיא לא מזיקה. אתן כולכן מכה, אז אחת סימפטית לרפואה. שימצאו באפריקה חיידק נחמד שישכיב ויפנק אותנו במיטה. מה יש? לא מגיע לנו לכבוד השנה החדשה? אז בינתיים יש לי המלצה חמה. נתעלם ממנה ונתחזק באהבה. ואם נהיה חזקים ונבין באמת את הפוטנציאל שיש לנו בחיים, נתגבר בקלות רבה יותר על כל התחלואים, כי הרי יותר ויותר מחקרים מוכיחים שהנפש היא זו הנמצאת במרכז העניינים. אז פנקו את עצמכם כמה שאתם יכולים, ואני מבטיח לכם שהחיים יהיו הרבה יותר יפים. בוקר טוב, אנחנו בחיים היפים. תודה לכל המאזינים שמגיבים, ואתם רבים לשמחתי. אנחנו רוצים לעשות לכם חיים טובים, יפים ומהנים יותר. חיים יפים יכולים להתחיל בשבועות ובחודשים הראשונים להתהוותנו. ומסתבר שמוזיקה חודרת לאוזנינו הרגישות כבר ברחם ממנו. בוקר טוב לפרופסור חנוך רון. בוקר אור, דורון. אני שמח שלמרות שגם אתה עם המשופעים הסכמת להתאמץ ולתת לנו כמה דברים שכל כך רציתי לשמוע ממך. מוזיקה קלאסית, שגם אני גדלתי עליה, ופה ברקע אנחנו שומעים את אחד מאהבותיי הגדולות, מיוהאן סבסטיאן באך. מוזיקה קלאסית טובה משפיעה עלינו כבר שם, כבר ברחם ממנו. איך זה קורה? אז כך, כשאנחנו נמצאים שם ברחם כעוברים, מסתבר שאנחנו לא רואים ואנחנו לא ממששים ואנחנו לא מתפקדים בשום דבר ששייך לנושא של חושים. אבל יש תופעה מדהימה, דווקא לשמוע אנחנו שומעים, ואנחנו עושים את זה מהשבוע בערך ה-18, אז העוברים, האוזן התיכונה נשלמת ממש מבחינת העיצוב של האוזן והשמיעה. זה אחד הכלים שיש לנו, אחד העברים שממש נסגרים בהתפתחות שלהם בתקופה הזו, ואז אנחנו מתחילים לשמוע. ומה זה עושה לנו כבר בגיל הכל כך צעיר הזה, הטרום גילי? קשה להגיד עדיין מה זה עושה לנו, משום שהמחקרים הם באמת בהתהוותם. אמנם ב-1925 היה חוקר גרמני, הראשון שחשב שהעוברים שומעים, הלך והביא צפצפת מכונית של שנות ה-20, ה-30 אז, הורן ענק כזה, שם בחדר, לקח מתנדבת בהיריון והתחיל לצפור שם, והעובר התחיל לדפוק ולרקוע, ואמר, הנה, הוא שומע. אני לא הייתי רוצה להיות במקום אותה בחורה צעירה בהיריון, אבל עובדה שהוא עשה את זה. מאז באמת עברו הרבה מים, ויש לנו היום... אולי זה רק הוויברציות שזה יוצר, ולא ממש הצלילים והמלודיות? אז מסתבר שזה הרבה מעבר לזה. קודם כל צריך להבין שבתוך הרחם יש רחש מתמיד של הנוזלים, של ספיקת המזון, של כל מה שמתרחש בגוף האישה, לא רק בגוף הקטנטן של העובר. אז זה קודם כל יש רעש, ואנחנו היום כבר יודעים, והכל בזכות כל הטכנולוגיה
של מכשירי ההדמיה, שאנחנו מסוגלים היום לדעת ולקבל את כל הנתונים מבפנים. בתחום המוסיקה, בתחום הקול, אנחנו יודעים למשל שיש רעש כזה של 40 דציבלים, שזה לא צלצול כל כך חלש. הוא שומע את זה. עכשיו תתפלא, יש מחקרים שמצביעים על דבר אחד ראשוני מדהים. העובר יודע לזהות את כל אימו. וזה כבר בדוק, וזה לא על ידי אחד, ולא על ידי שניים, ועל ידי כמה מכוני מחקר. גם את אביו הוא מזהה? בבקשה? גם את אביו? אם יש קשר טוב... תגיד לי שכן. כן, זה אם חשוב יש לי. קשר טוב בין האם העתידית לבין בן זוגה, והם יחד הולכים את כל הדרך, ויחד מקדישים, הוא מזהה גם את אביו, בהחלט כן. עכשיו, דבר שני שאנחנו הולכים לבדוק, וזה אנחנו מנסים לבדוק עכשיו, וזה האם יש לעובר זיכרון מוזיקלי. וזה הדבר הכי משמעותי. כי דורון, אם יש לו זיכרון מוזיקלי, אז את החינוך המוזיקלי אני לא צריך להתחיל בגן הילדים. אז אם אני מחליט, או אתה מחליט למשל, שהאריה הזו של באך כל כך יפה, ובלי זה אי אפשר, אז אתה יכול כבר בזמן ההיריון להשמיע את זה, והוא יצא לעולם עם המוסיקה הזו. האם יש לו זיכרון מוזיקלי? זה הדבר עכשיו שהמחקר עומד מלא קסם ומחכה ורוצה לדעת. אז יש כמה עבודות. למשל, פרופסור הפר בבית החולים המלכותי בדבלין, דווקא באירלנד, זה שם כל כך מפותח, הוא מצא שמנגינה של שיר פתיחה של סדרת השכנים שהייתה פופולרית, סדרה האוסטרלית הטלוויזיונית של אופרת סבון, ששמעו את זה כל הנשים בהיריון שהיו אצלו במדגם, התינוק שנולד הראה כל מיני סימנים, אני לא אכנס עכשיו למתודולוגיה של מחקר, שהם זוכרים את המנגינה הזו. ויש העדפה לסוג מסוים של מוזיקה? עדיפה המוזיקה הקלאסית על רוק או על פופ או על ראפ או כל דבר? כי אנחנו כולנו חשופים בהתאם למקורותינו לכל מיני סוגים של מוזיקה. כן, יש העדפה. אבל אני אומר את זה מאוד בזהירות, משום שהמחקר בראשית הדרך. יש העדפה, ואת זה לימד אותנו הדוקטור אלפרד טומטיס, חוקר צרפתי מבוגר שעסק בזה שנים. וזה אומר, דווקא הצלילים הגבוהים, לא הנמוכים, דווקא לא הביט של הרוק, לא הפלסים החזקים האלה, הם שנשארים ומשפיעים, אלא דווקא הרגיסטרים הגבוהים יוצרים איזו תחושה כנראה של רגיעה אצל העובר, ואז הוא יותר פתוח לקלוט אותם. ואני מדבר יותר פתוח לקלוט אותם, אתה רואה, אני מדבר כאילו זה כבר איזה בן אנוש, וכך אני יכול להתייחס לזה. דוקטור רון, מהי התופעה הנקראת מוצרט אפקט? מדוע דווקא מוצרט ולא אחרים? עלית על דבר יפה. מוצרט אפקט התחיל לפני כמה שנים, שחוקרת מקסימה גם באישיות שלה, אבל נפלאה גם בדיוק שבעבודות שלה, הלכה ואספה באוניברסיטת קליפורניה סטודנטים לא למוסיקה לפני מבחן, בדקה להם את ה-IQ והשמיעה להם את הסונטה לשני פסנתרים של מוצרט, הפרק השני, ואחרי זה הם הלכו למבחן של ה-IQ בפעם השנייה, והסתבר שהם שיפרו את ה-IQ שלהם באיזה טווח של 10% בערך. למה דווקא? מדוע מוצרט? אני אהבתי, הייתה לי נטייה באכית, כמו שאמרתי לך קודם, אז הפסדתי משהו? לא, אתה שואל שאלה מאוד מאוד טובה. אז מזה כל ארצות הברית התחילה, הפסיקו את החדשות בטלוויזיה, הפסיקו את כל זה, סיפרו את זה, וכל תקליטי מוצרט בחוף המערבי נחטפו מהמדפים. אבל יש כאן כמה שאלות שצריכים לשאול, ואתה מאוד מאוד צודק. אז קודם כל, אם היינו עושים את זה עם באך, או עם בטהובן, או עם ויוולדי, או עם צ'ייקובסקי, היינו מקבלים אותו דבר.
אז אנחנו עוד לא יודעים להגיד. כך שאפקט מוצרט, אני רואה את זה ככה בערבון מוגבל. דון קמבל האמריקאי הלך ועשה מזה איזה תיאוריה שלמה, ואתה קורא את הספר שלו, כן. שיצא עכשיו, הוא מרתק מבחינת קריאה, אבל אין עדיין לזה הוכחה. יש דרך אגב הוכחה, מחקר שמוכיח שמיליארדי תאי מוח נוצרים מהר יותר אצל תינוקות שמאזינים למוזיקה קלאסית. זאת אומרת, אני מבין שבגלל המורכבות של היצירות והצורך, זה שזה מצריך מהתינוק או מהילד להתאמץ יותר, לפענח את היצירה, גם אם הוא לא מבין, כן, במוזיקה. אולי זו הסיבה שזה עושה את זה. לא, הסיבה היא כנראה אחרת. הסיבה היא שיש איזה תדרים ותחומים מסוימים שאנחנו מנסים עכשיו לחקור אותם, מי הם, כמה הם, הם משחררים כנראה איזה אנזימים שרצים לאיזה מרכז, ואתה תתפלא טוב ותחזיק טוב את המיקרופון שלפניך. הממצא המעניין והמרתק ביותר היום, שכנראה יש השפעה לא רק לעניין של מוצרט, אלא לנגינה של ילד בן 3, לא עובר, אלא ילד קטנטן, פעוט, בן 3 ואפילו פחות מזה, שההאזנה למוסיקה הזו, כולל מוצרט, באך ואחרים, משפרת את האינטליגנציה המרחבית שלה. מאיזה גיל להתחיל לנגן? האמת היא שאני רוצה כל כך לדבר איתך, ואני רואה שזמננו הולך ומתקצר, לצערי, כי באמת, זה נושא מרתק. רק להורים שמאזינים, ויש הרבה כאלה, מאיזה גיל להתחיל לנגן, ואיזה כלי מומלץ? אז בוא נעשה סדר, אם זה קצר, אני אסכם כמה דברים. אני פונה להורים ששומעים, אם הם עומדים בצומת, ברמזור, אם את נמצאת במטבח, אני אגיד דבר כזה. העוברים שומעים, תשמיעי מוסיקה, תחליטי עד איזה מוסיקה את רוצה. מאיזה גיל להתחיל לנגן? להתחיל לנגן גיל 3, אבל יש כאן בעיה. האם יש לנו מורים שמיומנים לעשות את זה? ואיזה כלי מומלץ? מקלדת, כלומר זה פסנתר חשמלי, אורגנית, כל הדברים האלה. זה משפיע ומשפר את האינטליגנציה המרחבית. זה הוכח. אמר אבי התיאוריה החדשה של ריבוי האינטליגנציות, גרדנר, הוא אומר, מכל האינטליגנציות בעולם לא מצאתי קדומה יותר מהאינטליגנציה המוסיקלית. אז הנה, יש לכם, כדאי לכם, זה לא רק להנאה, זה גם להנאה, זה גם לחוויה, זה גם לאמוציות, אבל תדעו לכם שזה משפיע וזה פותח ומשחרר את כל הדברים הקוגניטיביים, האינטליגנטיים, הכלליים. מי שלא עוסק בזה, חבל עליו, חבל פשוט. איך נאמר היום? חבל על הזמן. חבל על הזמן. אז באמת, בסיכום הכל כך משכנע שלך, אנחנו נאלץ באמת להפסיק, ויכול להיות שנדבר שוב, כי באמת זה נושא מרתק, הוא כל כך חשוב, לא רק להנאה, אלא באמת... מותר מילה אחת רק, ומה אכפת לך שהעובר שלך ישמע הרבה מוסיקה, ומה אכפת לך שגם את תהני, ומה אכפת לך שתשבו יחד בן הזוג ואת ותהנו, קחי קפה, קחי עיתון, אף אחד לא פוריסט, תשמיעי מוסיקה, זה תמיד ייתן איזה תוצאה שבעוד 10 שנים או 5 שנים אנחנו נבוא ונאמר, אמרנו לכם? אז הנה, אנחנו נשמיע עכשיו יצירה שיש לדעתי הרבה שלא יודעים שהיא מבוססת על מה שאנחנו שומעים כרגע ברקע, או Air on String, ככה זה נקרא, יוהאן סבסטיאן באך, שחי לו בשנים 1685, נכון? עד 1750, כן? וכתב את הדברים הנפלאים האלה, והנה עכשיו חידשו ועשו, והרבה אנשים נהנים ולא יודעים שהדבר הבא הוא יוהאן סבסטיאן באך, האחד והיחיד. המון תודה, פרופסור רון, בוקר טוב. תודה לך.